שלום רב לכם צופים יקרים וברוכים הבאים לתוכנית נוספת של טלקרם, המגזין של שכונת בית הקרם. כאן במתנס מוצגת מאחוריי תערוכת רישומים של הציירת שולמית ניר, ציורים מאוד מרשימים, כדאי לבקר. אוקיי, בתוכנית שלנו היום נגלה האם באמת הצחוק יפה לבריאות או שזה סתם סיסמה. זה משהו מיוחד. וגם נדע מי זאת הזמרת הדסה סיגלוב, את כמה היא, היכן היא גרה. את כל זה נגלה בכתבה מיוחדת החושפת את הזמרת. ומהי שמורת הסלעים ברמת בית הכרם ואילו צמחים גדלים שם? אז לא לזוז לשום מקום, מיד מתחילים. אבל לפני הכל נפתח בלקט ידיעות קצר מהמתנס ומהשכונה. מגרשי הטניס של מתנס בית הכרם נבחרו לקיים בהם את יום האיתור המיוחד שבו מחפשים את טניסאית העתיד של ישראל. אנחנו מנסים לקדם את ענף הטניס, נשים, לחפש את הטניסיות העתיד של ישראל. ילדות בין הגילאים 5-10 הגיעו לכאן היום, ומפה הן תמשכנה הלאה לתוכנית ייחודית, לבנות את היכולות שלהם בענף. כ-20 ילדות ניסו את יכולתן, בתקווה שהן תהיינה בעתיד האלופות של ישראל בטניס. כל ילדה יכולה להיות טניסאית. כל אחת יכולה להיות טניסאית, יכולה לנסות לשחק טניס. משם כמובן הדרך ארוכה מאוד. אנחנו מאוד מקווים למצוא פה היום באמת את טניסאית העתיד. אולי מישהי שבעתיד תהיה אחת המובילות של הטניס הישראלי. למה בחרנו בית הכרם? אנחנו פה עושים שיתוף פעולה בין כמה מועדונים ומרכז הטניס, ופשוט בחרנו מקום שיהיה נוח לכולם מבחינת הגישה, וגם מקום שהוא קצת ניטרלי לכולם, שכולם יהיו מרוצים ומגרשים מצוינים, ממש אווירה של ספורט, וזה מה שאנחנו מחפשים, ומצאנו את זה פה, ואני שמחה מאוד באמת. אני התחלתי לשחק טניס בגיל 9, זהו, המשכתי לאורך זמן רב בהתמדה, וזה אחד הדברים, המסרים העיקריים שאני מנסה להעביר לדור הבא, לבנות הצעירות, שאם באמת רוצים ומתמידים, אפשר להגשים חלומות. מבנה בית הכנסת ומקווה הטהרה בשכונת רמת בית הכרם הפכו לעובדה קיימת. עבודות הבנייה שם הסתיימו כנראה לקראת קיץ 2010. רכבת קלה עדיין אין. אך חשוב לציין שעיריית ירושלים קישתה את תוואי הרכבת בעצי נוי לאורך שדרות הרצל. לצידי פסי הרכבת והכביש ננטעו עצי אלון ארוך עוקצים ומילה ירוקת עד, המכונה גם מאיה. שניהם מתאימים לאקלים הירושלמי. וטוב שיש קצת ירוק בעיניים. ולידיעת המבקרים במתנס, לנוחותכם מותקן במבנה המתנס ואולם הספורט נתב אלחוטי לגלישה באינטרנט. אור, אורה,
ואווירה, מסיבת חנוכה משפחתית התקיימה במתנס בית הכרם. התוכנית כללה ג'ימבורי לקטנטנים, סדנאות יצירה ייחודיות להורים ולילדים יחד, מופע התעמלות מרהיב, והצגה מנגינות ואגדות. האירוע הופק על ידי מחלקת התרבות של מתנ"ס בית הכרם.